ועכשיו אני מחפש את מלודי. האם אתה אוהב את הדמות? כן, למרות שלא שיחקתי איתה, אבל בסדר. עכשיו אתה שעות. תעבור. האם נוזר? נראה לי שכן. משחקי מחשב כן. ממש באקדחים לא. שואל מיינקראפט לא. מלחמת כן. שואל מטרת לא. שואל בשר לא. דויס יורד. שטר אליי. שואל לעולם טכנולוגיה לא. אוהבת סושי לא. יודע לצמח לא. מעל גיל לא. אוהבת דבש לא יודע. חודאי. נמשיך כן. אוהב משחקי. מה קרה פה עכשיו? קיצר, אני מקווה, הוא לא יודע כלום בחיים שלו, זהו, זה הסרטון, ביי, פשוט ביי.